דרך אגב, זה כבר תוכנית אחת שעשיתי רק בתשובה הזאת, זה תוכנית אחת שעשיתי בשביל יוטיוב. ביוטיוב יש מגבלה של 10 דקות לכל תוכנית, אז זה קשה לענות לכל השאלות האלה. עכשיו, אם אתם רוצים את כל התשובות בבת אחת, אתם צריכים לגלוש לפליקס, כי אנחנו מתכוונים להעלות את התוכנית הזאת לפליקס. אחרת יהיה קטע א', קטע ב', קטע ג' של התוכנית, כי זה מה שמכריחים אותנו לעשות ביוטיוב. עכשיו נדב כותב, ואני מצטט, חיים, אתה שונא שחורים ואתה לא יכול להיכחש לזה. זה ניכר מכל הסרטונים שלך באנגלית. אתה מחכה אותם ומדבר על כמה שהם מסריחים ומגעילים ופושעים וקופים וכמה השפה שלהם מטונפת. אתה אומר משפטים כמו, בארצות הברית יש חודש של היסטוריה אמריקאית, אני לא אומר אמריקאי, אני אומר אפריקאית, אבל בסדר. איך אפשר לדבר במשך חודש על אנשים שמתנדנדים על עץ? אני רוצה שאתה או כל אחד אחר בפורום הזה יסבירו לי, זה לא משפט גבלסי, זה לא משהו שהקו קלוקס קלאן היה מתגאה בו? סוף ציטוט. אוקיי, שוב אתה משווה אותנו לנאצים. גבלס, יימח שמו וזכרו, היה שר התעמולה בגרמניה הנאצית בשואה, ואתה משווה אותנו לגבלס. והקו קלוקס קלאן, יימח שמם וזכרם, הם נאצים באמריקה, ותאמינו לי, הם מפחדים מחיים בן פסח, כי היו לנו הרבה עימותים כשאני הייתי יו"ר של הליגה להגנה יהודית. אתה לא הבנת את התשובה שכבר נתתי לך לפני כן. אני כבר נתתי לך תשובה על זאת. אני לא נגד שחורים בגלל צבע עורם. בכלל לא אכפת לי מה צבע עורם של שחורים. יש שחורים יהודים, והם האחים שלנו מאתיופיה, הם האחים שלנו, אני אוהב אותם. אני לא נגד שחורים בגלל צבע עורם. בכלל לא. אתה חושב, אם יש שחור שהוא מוסרי והוא בעד ישראל והוא לא אנטישמי, אתה חושב שאני שונא אותו חס וחלילה? מה איתך? אני אוהב אותו. אם הוא בעד ישראל ואם הוא באמת חסיד אומות העולם, אני אוהב אותו. אני נגד אנטישמים. ורוב השחורים באמריקה שונאי ישראל. הם מקנאים בנו והם שונאים אותנו. ברק חוסיין אוסמה, יימח שמו וזכרו שם רשעים ירקב, שונא אותנו, למרות שבלי היהודים הוא לא היה מגיע לנשיאות ארצות הברית, הוא היה כלומניק בריבוע בלי היהודים. היהודים הם שקידמו את השחורים כל הדרך. יהודים כמו שוורנר וגודמן, שני יהודים צעירים, נרצחו במדינת מיסיסיפי כשהם ניסו לעזור לשחורים. יהודים מסרו את נפשם למען זכויות השחורים, והשחורים כל כך אנטישמים. 93% מהשחורים הצביעו בעד ג'סי ג'קסון, שהוא אנטישמי שאמר שצריך להשמיד את ישראל. 93% מהשחורים באמריקה הצביעו בעדו כשהוא רץ לנשיאות ארצות הברית. 94% מהשחורים בעיר ניו יורק הצביעו בעד אל שרפטן, שאמר שישראל זה גהנום, והיהודים מוצצי דם של השחורים, וכל מיני ממש התבטאויות היטלריות מהחזיר הזה, יימח שמו וזכרו. מיליון שחורים הצטרפו בצעדה העצומה של לואיס פרחן, יימח שמו, שאמר, ואני מצטט, זה לואיס פרחן, דרך אגב, ברק חוסיין אוסמה, נשיא ארצות הברית, גם הצטרף בהפגנה, באספה של לואיס פרחן. הוא גם תמך בו.
מה לואיס פרחן אמר? אני מצטט. אני אוהב כשהיהודים קוראים לי היטלר. היטלר היה גבר גדול. היטלר היה גבר גדול מאוד. סוף ציטוט. זה מה שלואיס פרחן, יימח שמו וזכרו, אמר. אובמה וכל המנהיגים השחורים ומיליון שחורים מן השורה הצטרפו לאספה שלו. הם שונאים אותנו, שנאת מוות, שונאים אותנו. ואלה אני כן מחכה, והם האויבים שלי. זה לא משנה אם מישהו לבן או שחור או כחול או סגול, זה לא משנה. מישהו שרוצה להרע לעם שלי הוא האויב שלי. עכשיו נדב כותב, ואני מצטט, כמו בדיונים, עכשיו נדב מצטט אותי, זה מה שאני כתבתי, ציטוט, כמו בדיונים קודמים שניהלו בפורום, אתה שוב ושוב מכניס את ההומואים לתמונה, כאילו סטייה מינית דומה לגזע, אין שום קשר, סוף ציטוט. ועכשיו נדב מגיב באומרו, ואני מצטט, יש הרבה קשר. בשיחה הציבורי המודרני המילה גזענות כבר לא קשורה לגזע. גם אפליה על רקע מיני היא גזענות וגם אפליה על רקע דתי. אני לא המצאתי את זה. אם אתה רוצה לדבר כך שאנשים יבינו אותך, אז תשתמש במונחים כפי שמקובל להשתמש בהם. סוף ציטוט. תשמע נדב, השמאל בתשקורת ובגץ וכל השמאלניים הדפוקים בראש האלה לא יכתיבו לי איך לדבר. לומר שמישהו שמאמין, שיהודי אמוני נאמן שמאמין שזה לא נורמלי להיות הומו, לא רק זה, הומוסקסואליות זוהי פשע נגד תורתנו, זה נגד הטבע, זה נגד התורה, אלה חיי מוות, וצריך להתגבר על המחלה הזו, כי זו כן מחלה. מי שמאמין ככה, כל יהודי אמוני שמאמין ככה, ואני מאמין שרוב עם ישראל מסכים איתי על זאת, אבל מי שמאמין ככה, זה לא גזענות, זה לא גזע כאן, אין שום קשר לגזע. ואם מישהו משתמש במילה גזענות לגבי הומואים, זה מגוחך. נדב, התשקורת יכולה לקחת חזיר ולומר, החזיר הזה הוא סוס. ויכולים לומר בידיעות אחרונות, במעריב, בהארץ, בערוץ 1, ערוץ 2, ערוץ 10, הם יכולים לומר, בעוד 1000 שנה הם יכולים לומר שהחזיר הזה הוא סוס. זה לא משנה כמה פעמים הם יאמרו את זה. חזיר זה חזיר, אפילו אם תקראו לא סוס. כל העניין הזה של ההומואים, של סטייה מינית, מסכנים, הם האחים שלנו, הם מסכנים וצריך לעזור להם, ללא ספק צריך לעזור להם. אני לא מטיף אלימות נגדם, צריך לעזור להם, ללא ספק. אבל אין שום קשר לגזענות כאן. גזענות קשורה לגזע. מי שאומר לך אחרת הוא לא הגיוני. ולא אכפת לי אם הוא בעל עיתון או בעל תחנת טלוויזיה, זה לא הגיוני. רוב הדברים שהתשקורת אומרת לנו לא הגיוניים. רוב הדברים שטותיים. הם גם אומרים שיש עם פלסטיני, דבר שלא היה ולא נברא בהיסטוריה. הם גם אומרים שאנחנו גוליית והערבים, יש 500 מיליון ערבים שמקיפים אותנו. ואנחנו גוליית והם דוד.
זה מה שהתשקורת אומרת לנו. זה מגוחך מה שהם אומרים לנו. ואני לא מקבל את המונחים המגוחכים של הבוגדים האלה.